אני מגדיר את זה שתראו את כל האלמנטים שיש לכם פה בשרת ונעבור אחד אחד. האייטם הראשון מדבר על הפיילס. זאת אומרת, זה שאנחנו עובדים על וורדפרס וזה נראה מגניב, זה לא אומר שאין מאחורי זה קבצים מסוימים. ואם אני רוצה לעשות עריכה של וורדפרס בקבצים הקיימים, אני אצטרך לגשת לפה או לממשק הזה מולי, cPanel או WHM או פגישות אחרות שעוד נדבר עליהן, אבל... אז אנחנו נעשה הדגמה קלה, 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 קלה. זאת אומרת, אני רואה שיש לה פה אתרים, 13 אפליקציות וורדפרס בשרת, ואני רוצה באתר הזה לעקור את התפריט מהתבנית. אני לא יכול לעשות את זה דרך הקוסטומייזר או דרך ניהול כלשהו בוורדפרס, כי אני רוצה לעקור אותה ידנית. אז אני אלך לפייל מנג'ר תחת פיילס. זאת אומרת שזה בכלל לא יטען, לא להעלים אותה, לעשות מודיפיקציה. שלום לרבנית מהחלל. אז אני הולך לפאבליק HTML, אני הולך ל work from home, WP content, WP teams, הטים הפעיל פה זה זה. אני הולך פה לקובץ שנקרא header php ועושה לו edit. לא להפריע לי, זה הדגמה, לא לשאול שאלות מה זה, מי זה, איך זה. אני רק מראה לכם את ההשפעה של העבודה דרך הפייל מנג'ר על האתר וורדפרס. והנה פה אני אכתוב לא להפריע מי שנכנס, אני אכתוב פה אוהב ציון, סבבה? אז עכשיו איפשהו פה צריך להיפלט אוהב ציון. אני אעשה ריפרש. אמתין והנה אתם רואים, זה לא נוסף דינמית ממערכת הניהול. זה נוסף על ידי זה שאוהב ציון נכנס דרך הפייל מנג'ר לתיקייה שוורדפרס הותקן בה. חיפשתי את הקובץ שפולט את ה-header PHP, שנקרא header PHP, ושמתי לו במיקום האחרון שלו string אוהב ציון. אי אפשר לשנות את זה דרך וורדפרס. אין עורך קבצים? יש, אבל אני מראה פה, עכשיו זה שיעור על ה-VPS, זה לא קשור לוורדפרס. אני מראה איך משתלטים על הדברים דרך השרת. כי הנה סנריו, אני אכנס לאפליקציה הזו, אני אנסה להיכנס אליה, שימו לב סנה. אז זה הפייל מנג'ר, זה האימג'ז ועוד כל מיני דברים, אבל אני רוצה לקחת סנריו אחר. ברור, נגיע לזה. אבל אני נותן סנריו עכשיו. אני לא מצליח להיכנס לאתר. אין לי שם משתמש וסיסמה. אוקיי? ולא בא לי עכשיו לדבר עם הלקוח, תאפס לי, תשלח לי את האימייל שלי. גם אם איבדתי את הסיסמה, הכל בתוך השרת יושב וחשוף לי. אני לא יכול לראות את הסיסמה כי היא מוצפנת בפרוטוקול שנקרא MD5, וגם את הסיסמה החדשה שאני אשים אני אצפין ב-MD5. אני רק מראה לכם תהליך, סתכלו. אני נכנס עכשיו לאתר הזה, זה בלי שמשתמש בסיסמה, נכון? אז אני אעשה לוגאוט דרך ה-WP admin. יש לנו פה הרבה צופים.
אוקיי, אז אני הולך דרך האדמין ופה כותב לוג אאוט. סבבה? ועכשיו לא בא לי להתקשר לחן ולהגיד לה, תשמעי חן, תשחזרי לי את הסיסמה ותשלחי לי אותה. לוג אאוט. מאוד מפריע במטבח. סבבה. יצאתי מהמערכת, אין לי את השם משתמש ואת הסיסמה פה. מה שאני צריך לעשות כדי להשיג את השם משתמש ואת הסיסמה, אני פשוט צריך להיכנס לאייטם שנקרא בתוך הסי-פאנל, phpMyAdmin. זה ממשק ניהול הדאטאבייסים בשרת. הנה הוא פה, ואני יכול לסנן אם אני לא מוצא אותו, phpMyAdmin, תחת לשונית דאטאבייסינג. אני הולך לאייטם, לאפליקציה הרלוונטית שנקראת Work From Home, תחת Edit Application Details, מזהה באיזה דאטאבייס היא התחברה. כולם להקשיב, להיות בשיא ההקשבה, כי זה דברים שאני אומר שיחסכו לכם עשרות שעות בקריירה, ואם אתם לא תקשיבו עכשיו לא תדעו לעולם. תחת View Edit Details אני רואה שתחת לשונית Files and Tables אני רואה שהדאטאבייס name הוא WP8. אני חוזר ל phpMyAdmin, ניגש ל-WP8, תחת טבלת WP Users, רואה שהיוזר ניים הוא זה, Ctrl-C, Ctrl-V, פה User Pass, הסיסמה הזאת לא תעזור לי כי היא מוצפנת, אני צריך לעשות Edit, לכתוב פה סתם סיסמה מסוימת, להצפין אותה ב-MD5 ולעשות Go. וכרגע שעשיתי את זה והוא אמר לי Update One Row Affected, התקנתי טבלה WP Users, את הטבלה של user password בסיסמה מוצפנת בפונקציית phpmd5, והנה אני ניגש לאפליקציה עם היוזרנם והפסוורד אחרי השדשה שעשיתי, ונכנסתי לאפליקציה גם ללא שם משתמש בסיסמה. לא להפריע לי בדלת בבקשה, או על השולחן. יש הבנה? כן, כן. כן, זה עקיפת המערכת דרך השרת. אני לא יכול להסתמך, כי לפעמים גם יהיה באג. פרצו לאתר. אני צריך להשתלט על היוזרים, ודרך פה אני עושה את זה. ועוד הרבה דברים אני יכול לעשות מהשרת, כמו שראיתם שתי דוגמאות קטנות, כמו username password, ומצאתם בבקשה? ומודיפיקציה של קבצי סטיילס וקבצי PHP. אני חוזר להום פייג' של ה-C-Panel. Backup מגבה לי, עושה לי רוטינות של גיבוי לכלל החשבונות, לכלל החשבון, זה לא פר אתר או פר אפליקציה. ה-phpMyAdmin נוצר לניהול הדאטאבייסינג, כמו שהראיתי לכם. בשלושת אלה נדבר כשנעשה פיתוח וורדפרס לוקלי. עכשיו, ynet החליטו להתארח אצלי. פיתחתי להם אתר על סאב-דומיין, אוקיי? ועכשיו אני רוצה להעביר את ynet לדומיין הראשי. אז מה שאני צריך לעשות זה לעשות add-on domain, לכתוב ynet
co.il. create domain. סבבה? כשהוא יסיים, הוא אמר לי, ynet הוסף לחשבון שלך. ועכשיו אני יכול לגשת לממשק התקנת האפליקציות ולשכפל את מה שכן עשתה. תחת קלון. לאיפה? ל-ynet co.il. וכשאני אעשה קלון, מה חסר כדי ש-ynet יעלה על הקלון הזה? לשלוח את הדומיין באמת. איך נקראת הפעולה הזאת? הפנייה. יפה מאוד, הפנייה DNS. בעצם עכשיו, אם הדומיין של ynet יופנה לשרתים שלי, זה סתם הייתה הדגמה, הוא ייגש לשרת שלי ויחפש שם תיקייה שנקראת ynet co.il, והוא ימצא בתוכה את שכפול האפליקציה שכן פיתחה לו, וזה הבסיס לסטייג'ינג ופרודקשנס אנביירמנט. יש לי שתי אפליקציות תמיד, אחת חיה ואחת בפיתוח. כשאני רוצה להוסיף פיצ'ר, אני מפתח אותו על הסביבת טסטינג, רואה שהכל סבבה, מוחק את החי ומשכפל את הטסטינג לחי. באמת? ככה עושים את זה מערכות יותר משכולות של סביבות פיתוח? כל המערכות בעולם עובדות על דריסה. מה, יש דרך אחרת? מה? עכשיו, רגע! הלקוח רוצה שתחת en.ynet.co.il תופיע גרסה באנגלית. או תחת fr.ynet.co.il תופיע הגרסה בצרפתית. או תחת הגרסה AR תופיע הגרסה בערבית. אז אני צריך ליצור קודם את הסאבדומיין הזה. אני הולך פה לסאבדומיינס וכותב en.ynet.co.il create. וכרגע אני אוכל לגשת לאפליקציה ynet co.il ששוכפלה בהצלחה תחת מתקין האפליקציות בשרת, או שעדיין לא, אבל זה לא משנה, כי גם לזאת אני יכול לעשות שכפול לא לסאב פולדר אלא לסאב דומיין. אז בעצם ההבדל בין סאב דומיין לסאב דירקטורי, שסאב דומיין מתחיל לפני הדומיין וסאב דירקטורי אחרי הדומיין, והאפשרות שלי להתקין על סאב פולדרים, משמע סאב דירקטורים, לא מצריכה לפתוח סאב דירקטורי לפני ההתקנה, הוא מציע לי את זה אוטומטית, שימו לב. אבל אם אני רוצה להתקין על סאב דומיין, אני צריך קודם כל לייצר אותו תחת סאב דומיין. סאב דומיין זה משנה? גוגל מסתכלת על סאב דומיינים כישות נפרדת לחלוטין, ועל סאב פולדרים כאותו אתר, אם זו הייתה שאלתך. שאלות עד לפה? מה זה ה-EN? זה בעצם, עכשיו איריס, איריס תקשיבי נשמה, תקשיבו, תסתכלו אליי, עזבו אתכם מהמסך, תסתכלו אליי חבר'ה. הכלי הזה הוא גם בן אדם בנה אתר מהחלל. שלום לרב ישראל, מה שלומך? אתה חי? מסתבר. בן אדם בנה אתר מהחלל. והוא רוצה אותו עכשיו בצרפתית. יש לו אותו באנגלית ויש לו אותו בצרפתית. אז או שזה דומיין נפרד, או סאב פולדר, או סאב דומיין, זה לא מעניין. העיקר שאנחנו לוקחים, משכפלים את האתר כשהוא מושלם למיקום החדש שלו, ומחברים באיזה תפריט שפות מסוים ביניהם, שזה קישור בין שתי האתרים. ובעצם ככה אנחנו עובדים בצורה הכי בסיסית על אתרי מולטי-לנגוויץ'. זה השיטה הכי טובה ל-SEO, ול-Growth Hacking, ולהרבה מאוד דברים.
יש תוספי מולטי לנגוויץ' כמו WPML ו פולילנג, אבל זה לא קשור לשרת. מבחינת השרת, כשאני רוצה לשכפל אתר לשרת, לשפה אחרת, אני תמיד יעדיף לשכפל את האתר, ויש לי ככה שתי נכסים דיגיטליים. זה משמעותי מאוד מאוד ב-SEO, ולא עושים את זה רק של מאשר אתר רב לשוני או חנות רב לשונית, כי זה נותן לך שליטה הרבה יותר גבוהה ב-UX, ב-UI, במיקרו-קופי, יש שאלה תפריטים שמכוונים לייצר תפריט דומה ל-WPML? זאת אומרת שזה יהיה פרדף, פר-URL? לא. זה מה שאמרתי, זה ההתחלה כרגע, זה מתאים לאתרים קטנים. אבל באתרים גדולים יהיה חייבים מה? לא, תראה, מה זה באתרים גדולים? WPML הוא לא... הוא לא מתרגם לך. אני יודע, הוא נותן לך מערכת. לא, אני אומר, אבל יש לו יתרון שהוא עושה לך פיל פרי ואורל. זאת אומרת, אתה הגעת לדף, אתה לא מבין מה כתוב בדף, אתה משנה את השפה, הוא משהו מגיע לאותו דף. השאלה שאתה עושה כמה דו וכאן חד... לא. איך אתה מייצר תפריט? אפשר לעשות את זה. זה פשוט עבודה תימנית. בגלל זה טענתי שזה לאתרים קטנים. הבנת? 5 עמודים. סאב-דומיינים, נפרדים. או שתי דומיינים, זה לא משנה. זה לא ממש. לא. לא. אם יש לי חנות של 1,000 מוצרים שמוזנים דרך אקסל, מה אכפת לי ששתי אתרים ימשכו אותם ויש לי פה לוט אוף SEO אין מיקרו קופי שאני יכול לשדרג את המחירות 100 קומות למעלה, שלא כמו באתר מולטי לנגוויץ' שזה בעצם אפליקציה אחת שמגישה... כן, אבל הוא לא יכול למצוא את המוצר בכל הספות, הוא צריך כל פעם לחפש אותו מחדש. זה לא מעניין בכלל, לא. בן אדם מברזיל יקבל חנות לברזילאים, צרפתי יקבל חנות לצרפתים. דווקא מה שאתה אומר, מגביר את מה שאני אומר. שעדיף שכל שפה תקבל את העיצוב שלה, את המיקרו-קופי שלה, או לא כל שפה, נשים וגברים. המערכות שחוסכות לי זמן, הן לא חוסכות לי זמן. היית פעם סאב דומיין לנשים וגברים? היית דבר כזה? לא. אבל יכול להיות שתחליט שזה הדיפרנציאציה שהעסק שלך דורש. לא, אני אומר, זה נשמע... כן, יש דברים כאלה. יכול להיות מגניב. יש הרבה דברים כאלה, אבל לא... זה יכול להיות ממש מגניב. אתם כבר רוצים לעשות הדרת נשים באינטרנט? עוד לא התחלת לבנות אתרים, כבר הדרת נשים? הפוך! הקיצר, חבר'ה. ככה כל המיקרופון. זה כמו לשאול, אם אני במרוץ, מה עוזרות לי שתי מכוניות? תכל'ס זה לא עוזר, אבל יש פי 2 סיכוי שתצליח. הבנת? מה ה-SEO אבל מתקשר בזה? האחד, כן, יש לך הזדמנויות הרבה יותר גדולות לקידום. אני אסביר, גוגל יש לו שתי תנועות, יש לו תנועה של גודל, יש לו תנועה של מיקוד. ככל שהוא מגיע לשפה, אתה מתקף את האתר שלך כאתר שהוא יותר רלוונטי. כמנה מגיע לשפה שאותה עושה כסף. לא, זה לא רק לשפות, גבר. כל מה שאמרתי זה לא רק לשפות. זה לא רק לשפות. אני עכשיו למשל עושה 3 סרטונים, אותו דבר. שמתוך 3 דקות 25 שניות מהם שונות בתכלית, אבל כל השאר אותו דבר. ה-25 שניות הכי קריטיות משנות את המהות של כל הסרטון. ואז אני יכול לקחת את אותו סרטון ולשווק אותו לקהל יעד מאוד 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 ממוקד בשינוי קטן. זה מוכין, חבר'ה. צריך להפסיק להיות מפגרים, זה חידוש מאוד גדול בעולם. אה? אימייל. הבן אדם רוצה תיבת אימייל. פייק ניוז, שטרודל, ויינט, COIL. אז אני נכנס לאימייל אקאונטס ויוצר את התיבה הזאת. פייק ניוז. איזה תיבה ענקית זאת? חבל שאין לי את הדומיין הזה. פייק ניוז, נקודה. בוא נגיד
www.ynet.co.il password אני מכניס פה בסבבה שלי, password מכניס עוד פעם בסבבה שלי, וגודל המכניס. create a no match. כל הכבוד, אוהב ציון הגאון, תסלחו לי. סבבה, טוב, בוא נעשה generator. generator control c control v create account. סבבה, עכשיו התיבה הזו זמינה לי. כמובן שהיא לא תקבל שום אימיילים, אבל כבר יש לי פה תחת אימייל אקאונטס, access webmail, השרת מוציא לכם שלושה קליינטים לקבל את האימייל הזה, round cube, square mail, ואת השלישי שעורדה. אני ממליץ על round cube, הוא הכי פחות כוזרי, ואני... לא, זה כולם חינמים. השלב הזה זה לבחור באיזה תוכנה תקבלי את האימיילים. את גם יכולה להזיז, תקלי נשמה. settings. אתה יכול להוסיף את האימייל הזה גם בתור נוסף לג'ימייל? כן. אז הנה, פתחתי תיבה, קיבלתי אימייל. שלום, בלה בלה בלה, הנה כל הקונפיגורציה, אם תרצה להגדיר את זה באוטלוק או בטנדרבולט. יש הרבה אנשים שיש להם תוכנת אימייל והם רוצים להגדיר את התיבה הזו אצלהם במחשב, הם לא רוצים לגשת לאינטרנט, הם רוצים שהקליינט שלהם שנקרא אוטלוק, אז האימייל הראשוני שקיבלתי פה מכיל את כל המידע איך לעשות את זה. מה זה בטלפון? או בטלפון להגדיר את זה, נכון, יש גם אפליקציית Outlook, אפליקציית ג'ימייל. עוד סנריו הוא שבן אדם אומר לך, תשמעי, אני רוצה גוגל אפס או אופיס 365. זה שרתי, זה קליינט אימייל בענן שעולה להם $5 בחודש, $8 בחודש, $12 לחודש. לי יש 5 תיבות כאלה של גוגל אפס. אז הם מקבלים $5 לחודש את כל השירותים של גוגל כמו שאתם מכירים אותם, והם מקבלים אותם בחינם רק בלי ג'ימייל, תחת הדומיין שלהם. לגיטימי? כמו הנה אני עכשיו בתוך האינבוקס שלי, זה האינבוקס תחת היוזרנאם שלי אבל בג'ימייל, עם הדומיין שלי. יש עוד הרבה יתרונות למערכת. מאוד, הרבה מאוד יתרונות עסקיים, זה לבעלי עסקים. מיליון דברים אינסופיים, שווה פי 100 ממה שמשלמים על זה. אבל זה לא העניין, העניין שלקוח רוצה שהדומיין שמופנה אליי והאתר שלו אצלי, עכשיו כל המייל יוסט לג'ימייל. אז אני הולך ועושה קונטרול T וכותב גוגל MX records ואז אני מגיע למסמך של גוגל שאומר לי, תשמע, אם אתה רוצה להגדיר את גוגל אפס תחת דומיין מסוים, אתה צריך לקנפג MX records. ומה זה MX records? יש דבר כזה שנקרא דומיין, שם מתחם, www.wallace.co.il, macos.co.il, סבבה? מה זה? זה שאנחנו גולשים לזה, זה לא אומר שזה איזה אתר או משהו. זה משהו הרבה הרבה יותר נרחב, ויש לו הרבה הרבה מאוד הסתכלויות. וחלק מההסתכלויות שלו, זה ה-level של האימייל של הדומיין. ואם אני ארצה ש-ynet.co.il, כל האימיילים ינועלו דרך גוגל אפס, אני צריך להיכנס ל-C-Panel שוב
ובהום פייג' לחפש משהו שנקרא DNS Editor, עורך DNS. אז אני פה יעשה סינון DNS. אדיטור, או advanced או simple, same shit, ynet coil, ועכשיו, הנה כל הרקורדים, נדבר כל רקורד מה תפקידו, מה האמירה שלו, למה הוא נועד, איזה עוד סוגים של רקורדים אני יכול להוסיף, אבל כרגע אני צריך, רק שנייה, MX, MX, עשיתי DNS או MX כתבתי? DNS. MX, Zone Editor, תמתינו שנייה. תחת ynet coil. הנה. תחת Zone Editor יש לי פה הוספת A-Record, הוספת CNAME, הוספת MX Record או לנהל. אם אני עושה Manage, אני רואה שב-ynet coil השרת קינפג את כלל הרקורדים בצורה מסוימת. ואני צריך להוסיף 5 MX record. ה-MX record היחיד הוא כרגע זה, ואני צריך לקחת את השורה הזו. שימו לב נקודה בסוף. ולכתוב פה priority 1. Add record, MX record, השם שלו זה זה, והפריוריטי שלו זה אחד. סליחה, לא מחקתי את זה. למה זה משלים לי את זה? A record, MX record, MX, ASPMX, copy, MX record, edit, name, control V, 1, זה אחד, יש 5, ושימו לב, הפריוריטי שלהם פעמיים הוא 5, פעמיים הוא 10. כשנשים את 5 הללו פה, השרת יבין שלמרות שהוא מופנה פה ואמור לארח את האתר, ההוראות לכל המיילים של הדומיין הזה מופנים במקום אחר, כי יש MX Records. כנ"ל לגבי אופיס 365, שאלה שתי הספקים העיקריים שאנשים יבואו לכם ויגידו לכם יש לי כזה ויש לי כזה. חשוב מאוד, הערה חשובה מאוד. לקוח, בניתם לו אתר. הוא אומר לכם, הוא מושלם, תעלו אותו לאוויר. אתם אומרים לו, תעביר את ה-DNS אלינו. הוא מעביר, האתר עולה, וכל התיבות דואר של כל החברה לא עובדות. למה? כי הוא שינה את ה-DNS וההפניות לגוגל ולאופיס 365 היו בשרת הקודם. זה קרה לי יותר מדי פעמים בתור חברת אחסון שמתקשרת כל יום עם עשרות מפתחים, זה קורה כל יום לאנשים, הם פשוט עושים העברת DNS או העברה משרת לשרת ולא מבינים שכל האימיילים של החברה נמצאים בגוגל אפס או אופיס 365, כל ההפניות האלה נמחקות, ולוקח יומיים בערך להחזיר את ה-MX record הזה עד שמגיעים לזה ומבינים שזה מה שקרה, והמפתח אוכל כאפות מהחלל על מה שהוא עשה. המיילים הרי אפילו לשום מקום, לא? הם לא מגיעים בכלל. למה? כי אין לו אלא להגיע. בדיוק. הוא מקבל ארור מהחלל. קודם כל שואלים כל לקוח איפה תיבות האימייל שלך מנוהלות. נכון מאוד. קיבלת שכל, אה?
אתה רואה מה זה החיים שלנו? לא, מקבלים שכל מכפות, זה לא טוב. לגבי הגוגל הממומן, לפעמים אותו תעשיק עובד, שזה השלכה דרמטית. כי הוא יגיע ותוציאו לו את הג'ימל, וכל המידע ילך... חבר'ה, הערה קטנה. הלקוח אומר, לא זז לי האתר. אנחנו פה רואים 1.38244. זה 57%. כשזה יהיה 99%, הלקוח יכול להגיד לכם, תשמע, לא עשיתי כלום באתר. 3 שנים הוא באוויר, לא יודע איך הוא גדל. הגיוני, נכון? אז אני צריך לאתר את הגדלים, מה תופס לו מקום. אז יש לי פה דבר כזה שנקרא Web Disk, שהוא עושה לי סליחה, Web Disk Usage, לא תחת Web Disk, Disk Usage, סליחה. ובעצם אני עכשיו יכול לראות בצורה ויזואלית איפה יושב כל הנפח. ככל הנראה בתוך תיקייה שנקראת Public HTML, כי שם התקין ה-13 אפליקציות, ואני אוכל לראות איזה אתר הכי כבד, אני אוכל לראות אם יש טרש, אם יש לוג פיילס מאוד מאוד שמנים ולנקות אותם, או שיש בקאפ תיקייה שמפוצצת, או המייל מתפוצץ, כי הוא לא הגדיר אותו להורדה מהשרת, אלא השאיר עותק בשרת, ואז עם השנים זה מתמלא, ואז השרת מתמלא, האתר לא זז, והוא פשוט לא הגדיר את התיבה נכון, שפשוט כשיש עותק על השרת, תוריד לדסקטופ ואל תשאיר עותק בשרת, ותוך שנה זה מתפוצץ בצורה מטורפת. חפרתי לכם? כולם אומרים לא רק חבר'ה. אז כן, הנה, Application Backup 27 מגה, Public HTML 1200 מגה, השכפול שהוא לא אוהב ציון 80 מגה, ודאטאבייס עם 65 מגה. סבבה. שנים זה וירוס, איך הוא בדרך כלל נזהה אותו? אתה לא תזהה וירוס? הווירוס הוא לא ככה. הווירוס אנחנו נזהה אותו בקבצים. שמות קבצים לא מוכרים? שפתאום יתפרסק פה קובץ שהוא ענק כאילו? לא. לא. דרך הפייל מנג'ר דווקא זה מה שאתה אומר. עוד דבר. תכלס, אנליטיקס, שמה אנליטיקס, אני רוצה לדעת באמת כמה היטים היו. תכלס, כמה היטים היו. מה זה היטים? נגישות לדף ברמת הדומיין. זה לא מעניין אותי מה שנשלח לאנליטיקס, כל הבולשיט של הזה, פה יש את התשובה, כמה קריאות לשרת היו וכמה כישלונות. תחת מטריקס יש מבקרים, בנדוויט, טעויות, וובלייזר, CPU and connection usage, ואני רואה שתחת בנדוויט, סליחה, אני יכול לראות שבחודש האחרון, ב-24 שעות האחרונות, הפעילות היחידה שהייתה זה פעילות ה-HTTP, פעילות אינטרנטית, לא היה אימייל, לא היה FTP, לא היה פיתוח. בשבוע האחרון אנחנו רואים שהיא לא עבדה בכלל. ביום ראשון עבד? רק ביום ראשון עבדת טוב, וביום רביעי החץ, כליל ביותר, אולי פתח את המחשב, וגם אנחנו רואים בשנה האחרונה, היה לך פה בדצמבר קפיצה, אבל באופן... יכול לעשות דוח כאילו לתלמידים. כן, הנה. ליד שיעור לתת להם דוח כמה הם עבדו במשך השבוע. כן, בקיצור. בואו תלדו 3 בנות, מתחת לגיל 5. תירוצים כמו חול ואין מה לאכול. תני לי סתלבט עלייך קצת, נשמע. בכל מקרה פה שימו לב, אני רואה שבנובמבר, אני יכול לראות כל חודש את הפעילות. וכן, אם יש ניסיון פריצה, אני רואה פה עלייה מאוד מאוד חדה בטראפיק מטורפת. פה אני מזהה את התקפות DDoS. התקפות, זאת אומרת שמישהו מתקיף את הדומיין, והלקוח אומר לי, תשמע, אתר לא עולה. סבבה, נגמר לך הבנדוויט, הייתה לך התקפת DDoS, אבל אני רוצה לדעת שזה באמת התקפת DDoS.
אני אכנס לפה למנטלי בנדוויט טרנספר ואני אראה עלייה מטורפת, כמו פה שאתם רואים, אתם רואים מולכם עלייה מטורפת באיזה פסיק של היום, זה התקפת דידוס, נראית ככה. אני אתן לכם אולי, תמתינו שנייה, על אתר עם הרבה טראפיק, איך זה נראה? דידוס, טק, זה התקפה של הרבה הרבה מאוד כניסות לחשבון שלך, לדומיין שלך, כדי שהוא ייפול. זו התקפה ברוטלית, ברוט פורס, הנה פה, תחת הבנדוויט, אנחנו יכולים לראות המון המון טראפיק לאתר. ברור. שימו לב איזה עלייה דרסטית באוגוסט, אבל שימו לב, יש פה קמפיינים פעילים. זאת אומרת, אנחנו רואים שהאתר פה מגיש לאנשים. יוזרס, כמה איטים? בואו נראה. ויזיטורס, בוחר את הדומיין. קונטרול פי, קונטרול פלוס. סליחה, לא בויזיטורס. בוובלייזר, אם אני לא טועה. View, SSL. הנה. שימו לב. זה דוח מאוד מאוד טוב. יש פה עמודים, קבצים והיטים. יש פה 9,300 היטים, 8,900 פיילים היו מעורבים בזה, שיצרו 920 עמודים עם 316 מבקרים, זה daily average בנובמבר. וזה monthly totals, זאת אומרת ב-monthly totals בנובמבר היו כמעט 5,000 איש שצפו ב-13,000 עמודים. 5,000 איש, אחוז המרה 2%, כמה זה? 100 מחירות. זה טוב לחנות רהיטים? מי זה אתר הזה? Nature Furniture. אבל זה לא רע. אבל למי זה רע? למי שמוכר כיסויים לאייפון. נכון? כי גם אם אתה מוכר 100 כיסויים לאייפון, אז המספרים האלה הם לא בשמיים, אבל הם בהחלט מספיקים, וגם זה טראפיק ממומן מאוד. ופה אני יכול להגיד לו, תשמע, אוקטובר היה הרבה יותר חזק. ובכלל ביולי היה יותר חזק, יש לך פה ירידה. זה לא פייק ניוז, זה השערת סופר, אף אחד לא נותן לו פה את האינטרס לספור לי אחרת. יש לך פה ירידה, גבר. אבל מה תתפלו לשמוע? שיכול להיות שבנובמבר הוא מחר יותר וירוויח יותר. איך זה קורה? לא, זיקוק קהל היעד. זיקוק. לפעמים 5,000 איש מזוקקים, מכניסים לך הרבה יותר מ-20,000 לא מזוקקים. אז זה הוובלייזר. עכשיו, אני רוצה שכל אחד, לפי מה שראינו, יפתח תיבת דואר, וישלח לעצמו מייל מג'ימל, יקבל אותו בתיבת דואר ויענה לעצמו, שיראה שכל המערכות פועלות. אפשר לפתוח אימייל גם על סאבדומיין, זה זמין לכם שמה, תדווחו לי שזה קורה.